להחליט לקחת ממנו את האופנוע בראשון. אז יש כמה שמרעילים את היד, אז אוקיי, אז... לא, אני שואל אתכם בקריאה הראשונה. אני עשיתי הרבה הרצאות, לימדתי הרבה אנשים מכל מיני גילאים. יש מעט מאוד אנשים, רגע, אתם יכולים להוריד את זה, לא מגולי, שבקריאה הראשונה, בלי שראו את הסרטים, זה שזה קוראים בספר השלישי ואומרים, סיריוס, אנחנו מכירים אותו, הוא בעצם טוב. אם אגריד לקח ממנו את האופנוע, זה גם רומז שסיריוס היה בצד של הטובים, מה שאנחנו בכלל לא יודעים לאורך כל הספר השלישי, נכון, נרבה מהספר השלישי, ככה שזה רמז מטרים מורכב יותר. קצת כמו הומור ומראה לנו עד כמה רולינג מתוכננת.